בוקר טוב, אני גיל ברינגר, נעים מאוד, אני גם קלינאי כאן, אנחנו נדבר אחר כך על קליניקת מצפן כשחלק מהאורחים שלנו יסתלקו, אבל אנחנו היום נעסוק בכמה נושאים, אני אנסה לתת לכם טעימות, אי אפשר יותר מזה, לגבי תחום החקיקה, כי זה תחום שמעבר לעיסוק שלכם בתוך הקליניקה לגישור, מעבר לעיסוק שלכם בתיקים קליניים כאלה ואחרים, אני מבין שיש גם נכון, שאיפות ויוזמות גם לתקן חוקים כאלה ואחרים. בשביל להיות במקום הזה אתם צריכים להכיר גם את הכללים, גם את השחקנים, גם את התיאוריות שסביב הליך החקיקה, גם לנסות להימנע מטעויות וגם לנסות לחשוב איך אנחנו משתמשים ביתרונות של התחום הזה ומנצלים אותם כדי לקדם איזשהו רעיון חברתי מוצלח. ואנחנו נעסוק בהליכי החקיקה ביחידה הבאה שלנו היום, אבל אני רוצה להתחיל היום ולהתחיל עכשיו דווקא מאולי איזושהי מוטציה של הליך החקיקה. אנחנו נראה בהמשך האם היא באמת מוטציה, כן או לא. יש לנו סטודנטים שהם לא של דיון מקדמי, נכון? מה קרה? סירן ושני... כן, אז אני עורך דין. בעשור האחרון עסקתי בחקיקה בכנסת ובממשלה. בין 2009 ל-2015 הייתי יועץ משפטי בתחום החקיקה של סיעת הבית היהודי. בין 2015 ל-2019, במהלך כל ה... לא יודעים להגיד הקדנציה האחרונה, כי כבר אני לא יודע מה זה הקדנציה האחרונה, אבל כשכן הייתה הממשלה וכשכן הייתה כנסת פעילה, אז במהלך הכנסת האחרונה שימשתי כיועץ של שרת המשפטים איילת שקד בתחום של כנסת וממשלה, ככה זה נקרא, לכל שר יש כמה יועצים בלשכה שלו, לכל שר יש את היועץ שמתעסק בענייני כנסת וממשלה, אצל שר המשפטים יועץ כנסת וממשלה, מעבר למשימות הרגילות של יועץ כנסת וממשלה, הוא גם מרכז ועדת השרים לחקיקה, שגם לה נקדיש יחידה מיוחדת היום ואנחנו נעסוק בה, כי חוץ מלהבין את הסוגיה הזאת של חקיקה פרסונלית וחוץ מלהבין בזום אאוט את הליכי החקיקה באופן כללי, כדאי מאוד גם להבין את היחסים שבין הכנסת והממשלה בהקשר הזה של תחום החקיקה, עד כמה קיימת הפרדת רשויות בישראל, והתופעה הזו של ועדת השרים לענייני חקיקה היא תופעה ישראלית ייחודית, אין כמוה בעולם. ולכן כדאי מאוד להכיר אותה, כל מי מכם שיעסוק בקידום של מדיניות ציבורית ודאי יתקל בה. אי אפשר שלא להתקל בה, אנחנו נדבר על זה אחר כך, אבל בגדול היא ה-go no go של כל דבר חקיקה בישראל. שום דבר לא יכול להתקדם מבלי שהוא עובר אותה, וכל דבר שנעצר אצלה נעצר באופן מוחלט. אז הייתה לי את הזכות לרכז את הוועדה הזו עבור שרת המשפטים ובעצם עבור הממשלה כולה בממשלה הקודמת. 3,000 פעם הצבענו, לא כגוזמה, 3,000 פעם הצבענו בוועדת השרים לחקיקה על הצעות חוק, 2,000 מהן היו יוניק, זאת אומרת הצעות חדשות, לא כאלה שהגיעו אלינו בתחיית דיון שוב ושוב ושוב, זה הפער בין ה-2,000 ל-3,000, התחיות דיון, אז 2,000 הצעות חוק ייחודיות, חדשות, מקוריות, היו אצלנו בוועדה, חלקן ממשלתיות, חלקן פרטיות, בכל שבוע בארבע השנים האלה, בכל שבוע חקיקה, דנו בסדר גודל של כ-40 הצעות חוק, אז תבינו את המסה, וזה היה בערך רבע שליש מהתפקיד שלי כיועץ כנסת ממשלה של שרת המשפטים, ועל שאר הדברים נדבר אחר כך. אני מנהל כאן את קליניקת מצפן כבר כמה וכמה שנים, מעבר לזה יש לי טור שבועי שאני פרסם בגלובס, נותן ייעוץ לחברות בתחום של רגולציה, וגולת הכותרת, כותבת הדוקטורט שלי, לא תאמינו, על חקיקה פרסונלית. על זאת ועוד. עכשיו אני יכול להתחיל? מעולה. אז האמת שכשאנחנו מדברים על חקיקה פרסונלית, ואני חושב שלא במקרה הבקשה לדבר על חקיקה פרסונלית הגיעה ביום חמישי, אז אנחנו כמובן לא יכולים להתעלם ממה שקורה כרגע. זאת אומרת, זו הסוגיה החמה ביותר, אני חושב, כרגע בפוליטיקה הישראלית. שמעתם אולי במקרה על חוק יסוד, כמו שאני קראתי לו באחד המקומות שכתבתי לאחרונה, חוק יסוד נתניהו לא יהיה ראש הממשלה. חוק שכולם מבינים שהוא מיועד לנתניהו, זאת אומרת הוא חוק אנטי נתניהו, הוא החוק שהמטרה שלו היא למנוע, באופן רשמי המטרה שלו היא למנוע מנאשם בפלילים,
לקבל את ההזדמנות להקים ממשלה. אנחנו היום במשטר שבו הנשיא מטיל את האפשרות להקים את הממשלה על אחד מחברי הכנסת. זה שמקבל, האמת שזה אפילו לא ברור אם זה שמקבל את מירב ההמלצות, יש לנשיא שיקול דעת די פתוח בנושא הזה, אבל עד היום זה היה לפי מי שקיבל את מירב ההמלצות. פה יש לנו חוק שמבקש לשלול את שיקול הדעת של הנשיא בהקשר הזה, לעצר אותו, ולומר על כולם אתה יכול להטיל, אלא אם כן מדובר בחבר כנסת שהוא נאשם בפלילים. אני מזכיר לכם, חף מפשע עד שתוכח אשמתו, אבל הפרקליטות חושבת שיש לה ראיות לכאורה כדי לבסס את האשמה שלו, ולכן היא החליטה להגיש נגדו כתב אישום, במקרה הזה בשלושה אישומים שלפחות אחד מהם חמור מאוד, שוחד. וכרגע כחול לבן מבקשת באמצעות הצעת חוק פרטית של עופר שלח, יו"ר סיעת יש עתיד, מבקשת למנוע את הדבר הזה. עכשיו, הנושא של חקיקה פרסונלית בישראל, אנחנו היום נעסוק הרבה מאוד באיך תופסים אותו בעולם, בארצות הברית, בבריטניה, ואחרי זה נחזור לישראל, אבל לפני שאנחנו גולשים למה קורה בחול, אני רוצה רגע לדבר על איזושהי תופעה מאוד מעציבה, נקרא לזה, שקיימת בישראל, והיא תופעת הצביעות האקדמית. תופעה מאוד חמורה, אני כתבתי עליה לפני כמה חודשים, יצא לי לכתוב עליה שוב בשבוע האחרון, כתבתי עליה לפני כמה חודשים, מכיוון שהחוק הזה בתצורה קודמת שלו כבר עלה לפני כמה חודשים, ונגנז, וכרגע הוא עולה מחדש, ממש בצמוד למה שאני פרסמתי בנושא הזה, פרסם גם הדיקן של הפקולטה, יובל אלבשן, פרסם טור משלו בנושא הזה, ואני רוצה להקריא לכם שתי פסקאות מעולות של יובל בנושא הזה, שתבינו את העניין. תחת הכותרת חקיקה פרסונלית, נקודותיים, לא ביבי, לא מוחים. מביך להשוות את האופן שבו התקבלה בקהיליית המשפט הצעת חוק החסינות שהגיש הליכוד בניסיון קודם להקמת הממשלה, לאופן שבו מתקבלת במסגרת הניסיון הנוכחי להקים ממשלה, הצעת החוק של כחול לבן אשר מבקשת לחייב את התפטרות ראש הממשלה במקרה שהוגש נגדו כתב אישום חמור. אז אני מזכיר לכם, זה לפני כמה חודשים, כרגע אומרים, אל תקים ממשלה, אל תקבל את המנדט לקבל ממשלה. לפני כמה חודשים הם ביקשו לקדם הצעת חוק פרטית שאומרת, אם אתה נאשם בפלילים, תתפטר. אז יובל אלבשן אומר, תראו איזה מביך. כשנתניהו, באמצעות המיקי זוהרס למינם, רצה לקדם הצעות חוק פרטיות שהמטרה שלהם הייתה למלט את נתניהו מאימת הדין, עצומות, עניינים, מאמרים בעיתונות, הקהילה המשפטית מדברת על הנושא הזה של חקיקה פרסונלית, כמה זה חמור, ועוד שנייה נקרא מה הקהילה המשפטית יודעת לומר על חקיקה פרסונלית כשהיא לא עוסקת בביבי. אבל כרגע, כשמבקשים לקדם הצעת חוק פרסונלית שנוגעת ספציפית לנתניהו, הקהילה המשפטית שותקת. הוא אומר ככה, הוא חוזר להצעה פרסונלית שנתניהו ביקש לקדם. עצם העלאת הצעת חוק החסינות, עצם העלאה שלה, עורר סערה רבתי, מדורי המשפט בעיתונות הרבו לעסוק בזה, הודפסו מאות מאמרים של מלומדי משפט עם סימני קריאה, כנסי חירום ועצומות של עורכי דין הזהירו מקץ הדמוקרטיה, וגם שופטים בדימוס יצאו לתקשורת למחות נגד הצעת החוק הנפסדת. עיסוק נרחב זהו בין הגורמים לכך שהצעת החוק הזו ירדה מהפרק. לעומתה, הצעת כחול לבן נתקלת בכל דממה דקה, מה שמכנים ברשת צרצרים. מלומדי המשפט אינם נסערים ממנה, עורכי הדין לא עוסקים בה, התקשורת בקושי דנה בה, ואף שופט בדימוס לא מצא לנכון לצאת ולמחות נגדה, נדמה כי כמעט הכל מסכימים לה. מציע לכם להמשיך ולקרוא את הטור המעניין הזה של יובל אלבשן, הוא כתב את זה לפני כמה חודשים, אני מניח שהוא יכתוב שוב בסבב החדש הזה, ובאמת חקיקה פרסונלית זה משהו שכשאנחנו מדברים עליו, לא בהקשר של נתניהו, אבל כן בהקשר הישראלי, אז אתם יודעים, בדקתי אתמול קצת ככה, לקחתי ציטוטים של מלומדים שונים בהקשר הזה, אז נגיד המכון הישראלי לדמוקרטיה, יש לו מדריך למחוקק. בפרק שעוסק בחקיקה פרסונלית, בעקרון הכלליות וחקיקה פרסונלית, המכון הישראלי לדמוקרטיה, שאגב לא ראיתי שהוציא איזשהו פמפלט נגד החקיקה הפרסונלית הזאת, אומר שחקיקה פרסונלית היא אפיון של שלטון טוטליטרי. כן, בשלטון טוטליטרי מקדמים חקיקה פרסונלית.
אני מניח שאני לא צריך להסביר פה מה זה חקיקה פרסונלית, למרות שאנחנו עוד שנייה כן נגלוש לתוך העניין הזה, אבל כבר מבחינת התחושה שלנו, חקיקה פרסונלית קודם כל כאיזושהי אינטואיציה מוסרית ומשפטית, אנחנו הרבה פעמים חשים לא בנוח איתה, כי להבדיל מחקיקה כללית, רגילה, שעוסקת בשדה רחב, רגיל, לצורך העניין, מחליטים עכשיו שבחוק העונשין משנים את סעיף עבירת השוחד, וקובעים שבמקום 7 שנות מאסר, זה יהיה 9 שנות מאסר. במקום 10 שנים, 15 שנים במקסימום, וכו' וכו'. זו חקיקה רגילה, כך אנחנו יודעים שחקיקה עובדת, נכון? זאת אומרת, אנחנו יודעים שאלת הצדק היא מכוסה, העיניים שלה מכוסות, נכון? היא לא יודעת מי בעוד עשור, בעוד 15 שנה, מחר בבוקר, יואשם בעבירת השוחד. היא עיוורת בהקשר הזה, והיא אומרת, לא משנה, כן? מאחורי מסך הבערות של רולס, היא אומרת, לא משנה מי יהיה הבן אדם הזה שיואשם בשוחד, אנחנו כבר היום אומרים, לכשזה יקרה, עד איקס שנות מאסר. זה חקיקה רגילה. מה קורה כשאנחנו אומרים, ואם נתניהו יואשם בשוחד, אזי הדבר הרגיל פלוס 2, פלוס 4, או משנים את הכללים, או אומרים, ממשלה בדרך כלל מוקמת באופן הזה. אבל אנחנו עכשיו מנסים לייצר איזשהו הסדר שהוא נוח לנו בסיטואציה המאוד מאוד ספציפית הזו. מה קורה עם הדבר הזה? אז המכון לישראל דמוקרטיה קורא לזה אפיון של שלטון טוטליטרי, פגיעה אנושה בשלטון החוק. ועוד אולי ציטוט של ברק מדינה, אני חושב אחד המומחים החוקתיים הכי גדולים היום בישראל, מהאוניברסיטה העברית, הוא אומר ככה, הוא מסביר במאמר רק מלפני 3 שנים, אפילו פחות, במהלך 2017 הוא מפרסם אותו, הוא אומר איך עושים חקיקה. אז הוא אומר, נדרש שתחולתו של ההסדר תהיה רחבה וכללית ולא פרסונלית, ושהוא יוכל באופן פרוספקטיבי, זאת אומרת, מעכשיו והלאה, תוך קביעת הוראות מעבר מתאימות ולא באופן מיידי. תנסו רגע לחשוב רגע על הסיטואציה עם נתניהו, כן? דרישות אלה מיועדות להבטיח שקביעת כללי המשחק תעשה במידה שתהיה קרובה ככל האפשר להימצאות מאחורי מסך בערות. כלומר, בתנאים שבהם יש מידה מספקת של אי-וודאות באשר להשפעתו של ההסדר הנדון על אינטרסים אישיים או סיעתיים של חברי הכנסת. תנסו לחשוב רגע, האם ההצעה הזאת, שבסך הכל יש גם הרבה דברים טובים לומר עליה, כן? ולברך עליה, רוצה לנקות את המגזר הציבורי וכו' וכו', אבל האם יש כאן, האם יכול להיות שיש כאן איזשהם, מה שברק מדינה קורא לו, אינטרסים אישיים או סיעתיים של חברי הכנסת, רגע לפני הקמת ממשלה? בהתאם לכך, הרוב בכנסת רשאי לקבוע למשל, שימו לב לדוגמה, מה שנקרא, לא נגעתי, כי כהונת ראש הממשלה אפשרית במשך 2 קדנציות רצופות לכל היותר. אני מזכיר לכם, זה החלק השני של ההצעה של כחול לבן. אך אין בכוחו של הרוב להכיל הסדר זה באופן מיידי. לשם מניעת היבחרו מחדש לתפקיד של מי שכבר מכהן במשרה זו בעת קביעת ההסדר החדש. שנית, סמכותו של הרוב לקבוע הסדרים מסוג זה מוגבלת גם מכוח החובה לכבד את עקרון הייצוג. זאת אומרת, אתם בחרתם במישהו, לא? מה עכשיו קורה עם הפתקים? גורסים אותם? מכוח נורמה זו מוטלת על הכנסת החובה להצביע על שיקולים בעלי חשיבות נורמטיבית רבה במיוחד כדי להצדיק הסדרים שמגבילים את הציבור בקביעת נציגיו. אז אני עוד לא שמעתי את ברק מדינה מדבר כיום בנושא הזה. אני יכול לומר לכם שבסיבוב הקודם לא רק שהוא שתק, הוא אפילו גיבה את המהלך והסביר למה זה מהלך נכון. המהלך הפרסונלי הזה של סילוק ראש ממשלה מכהן משעה שהוגש נגדו כתב אישום, הלכת דרעי פנחסי וכו' וכו', לא רוצה להיכנס לשם. וגם את זה ביקר מאוד יובל אלבשן, פרופסור יובל אלבשן שלנו. ואני חושב שיש הרבה טעם בדברים של יובל אלבשן, ותשימו לב, אני אומר את זה רגע כהצהרת פתיחה לפני שאנחנו צוללים לתיאוריה, תשימו לב קודם כל לצביעות, כי אפשר לדבר הרבה על חקיקה פרסונלית. בישראל חקיקה פרסונלית נחשבת, כבר במשך שנים אני חושב, לדבר רע ביותר, לסוג של מוטציה. זאת אומרת, הליך החקיקה, או יותר נכון, חקיקה אמורה להיות כללית, והנה פתאום מייחדים למקרה ספציפי, חקיקה פרסונלית, מי שמע כדבר הזה שחוק עוסק במקרה ספציפי. אז המטרה שלי, אם יובל אלבשן אמר שיש פה, נכתבו הרבה מאמרים עם סימני קריאה, אז אני רוצה להכניס כמה סימני שאלה בתפיסה הזו, ולשאול כמה שאלות בהתבסס על ההיסטוריה של הנושא הזה והתיאוריה של הנושא הזה, ואני חושב שטיפה תופתעו, או מאוד תופתעו, לגבי איך
בכלל התפתחה החקיקה בתור מה שאנחנו, התופעה שאנחנו מכירים אותה היום. אז אפשר לדבר על הרבה מאוד מדינות בהקשר הזה, כי הרבה מאוד מדינות עוסקות בשאלה הזאת של חקיקה פרסונלית. אפשר לדבר על גרמניה, ואפשר לדבר על אוסטרליה, ואפשר לדבר על מדינות כאלה ואחרות. אבל אני רוצה לדבר על ארצות הברית ועל בריטניה. למה אני רוצה לדבר, בוא נתחיל מארצות הברית, למה אני רוצה לדבר על ארצות הברית, מעבר לחיבתי לארצות הברית? מכיוון שבארצות הברית יש אלפי, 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 אלפי חוקים פרסונליים. בסדר? אז קודם כל, מי שאומר לי שמדובר במוטציה, באפיון של שלטון טוטליטרי, במה עוד היה לנו שם, פגיעה אנושה בשלטון החוק, אז אני רוצה לספר לו שבארצות הברית כנראה שאין שלטון חוק, כנראה שארצות הברית עוד לפני טראמפ, כי אפשר אולי להגיד הכל זה טראמפ, אבל הרבה לפני טראמפ, עשרות, עשרות, עשרות בשנים לפני טראמפ, אנחנו נראה עד לאן זה מגיע, מכירה את התופעה הזו של חקיקה פרסונלית. בבריטניה התופעה כמובן, טוב, ארצות הברית היא רק 250 שנה, אבל בבריטניה כמובן שהתופעה היא עוד הרבה יותר עתיקה. אנחנו נדבר על ההבחנות בין ארצות הברית לבריטניה. ובואו רגע נצלול לעניין. בארצות הברית היום, מתוך 50 מדינות, הרי איך ארצות הברית עובדת מבחינה חוקתית? יש לה את החוקה הפדרלית, נכון? של ארצות הברית. ויש לה 50 חוקות של כל אחת מהסטייטס, כל אחת מהמדינות בארצות הברית. החוקה הפדרלית לא אוסרת על חקיקה פרסונלית. ואכן, הקונגרס האמריקאי מחוקק חוקים פרסונליים. אגב, לא בכמויות אדירות בשנים האחרונות. עד לפני עשרות שנים, לא מאות שנים, לא, אני לא מדבר איתכם על התקופה של אפלטון או אריסטו, כן? אני מדבר איתכם על במאה הקודמת, בחלקים רבים ממנה, החקיקה של הקונגרס הייתה, תקשיבו טוב, ברובה פרסונלית. למי שאומר לכם שמדובר במוטציה. ברובה הייתה פרסונלית. במדינות, ב-50 המדינות, 46 מדינות מתוך 50, החוקה שלהם, החוקה המדינתית שלהם, מגבילה חקיקה פרסונלית, ולמרות זאת, עד לא לפני הרבה שנים, סדרי גודל של 80 ו-90 ו-95% מהחוקים במדינות היו פרסונליים. ורק אחוזים בודדים היו מה שאנחנו מכירים כחקיקה כללית. עכשיו אנחנו שואלים את עצמנו, מה קורה פה? זאת אומרת, אולי בכלל אנחנו מבינים לא נכון את העיקרון הזה שבשמו אנחנו יוצאים נגד חקיקה פרסונלית, ואנחנו מדברים הרבה פעמים על, אתם מכירים את הנושא הזה? עקרון הכלליות. כלליות החוק, כלליות הדין, הדין צריך להיות כללי. בטח למדתם את, למדתם מנהלי? אז בטח למדתם את פסק דין אלכסנדרוביץ', נכון? בת פועל דחיקתי וכל הסיפור הזה. תקנות חייבות להיות כלליות באיזשהו אופן, כדי שתהיה חובת פרסום. מה קורה בחקיקה? לכאורה, אנחנו מכירים את זה גם שם, החוק אמור להיות כללי. אלא מה שאנחנו רואים שזה לא כך. אז זו שאלה אחת, האם באמת חוק אמור להיות כללי? או שאולי סיפרו לנו איזשהו סיפור שהוא סיפור לא נכון. אולי זה לא, אולי חוק לא כללי, הוא לא מאפיין של שלטון טוטליטרי, אולי זה לא פגיעה בשלטון החוק. אז זו שאלה אחת. ושאלה שנייה, אבל אם 46 חוקות בארצות הברית אוסרות את זה, אז איך זה קורה? או לפחות מגבילות את זה? אז איך התופעה הזאת הגיעה למימדים האלה? אוקיי. שאלה שנייה, ואגב, אני אשמח, זאת אומרת, אני לא אמרתי את זה בהתחלה, אבל אתם מוזמנים מאוד ככה בהצבעה להתערב ולדבר, זה לא... כן. כן. כן, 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 כן. אוקיי. אז עכשיו באו רגע נדבר על מה זה חקיקה פרסונלית. אז חקיקה פרסונלית היא חקיקה שבשונה מהסדר כללי, היא יכולה לגעת באחד משלושה דברים. אחד, היא יכולה לגעת בבן אדם ספציפי. אגב, זה לא חייב להיות בן אדם, זה יכול להיות גם שניים או שלושה בני אדם, כן? היא יכולה לגעת בתאגיד ספציפי, והיא יכולה לגעת ביישוב ספציפי. זאת אומרת, לקבוע שאומנם בדרך כלל ארנונה, המנגנון של הארנונה הוא מתנהל באופן מסוים, אבל בקריית אונו... העירייה רשאית לעבוד על הארנונה בדרך אחרת. היא יכולה לומר שכעיקרון, סטודנטים יש להם זכויות כאלה ואחרות, אבל יוסי, נכון?
ליוסי יש זכויות רבות יותר. ליוסי, מה שם המשפחה שלך? סעדה. אבל ליוסי סעדה, ספציפית, עם מספר תעודת הזהות שלו, יש זכויות רבות יותר. אני לא רוצה לדבר בכלל על מה קורה כשאומרים שליוסי סעדה יש זכויות מעטות יותר, כי זה כבר מעלה שאלות של שוויון. אבל זכויות רבות יותר, וזה מעלה שאלות של פרסונליות. למה דווקא הוא? גם שוויון, אבל... אז אנחנו ניגע בזה, אני שמח ששאלת את השאלה. מה שמך? מתן. אז אתה שואל שאלה מעולה, מה הקשר בין שוויון לפרסונליות? הרבה מבתי המשפט בארצות הברית שואלים את השאלה שלך. והאם באמת, והאם, אנחנו ניגע בזה, האם באמת פרסונליות היא הצד השני של השוויון? כי בדרך כלל מה אנחנו אומרים כשאנחנו מדברים על שוויון? אתם יודעים מה, אולי, אבל רגע, כן ניתן דוגמה יותר ספציפית. דוגמה ספציפית להצעת חוק, או לא להצעת חוק, לחוק פרסונלי. אז זה יכול להיות הפקעה. זאת אומרת, באים לג'ודי הביתה ואומרים לה, הבאר שאצלך בבית, או החצר שאצלך בבית, אז בדרך כלל נוהגים להפקיע שטח באופן מסוים. אבל ככל שזה נוגע לשטח אצלך, אז זה לא כל כך מתאים לנו הסדר הכללי, ולכן אנחנו נייצר הסדר מאוד ספציפי לגבי איך מפקיעים אצלך. לצורך העניין, נשפה אותך בעוד 50% מעבר למה שמגיע לך. בסדר? או נקים חברה לא בדרך הרגילה, לא ברשם החברות, אנחנו נקים חברה באמצעות חוק שמקים את החברה הזאת, וכו' וכו' וכו'. עטבות מס בדרך כלל 50%, אבל ספציפית בסדרות ואולי בשכונה מסוימת של סדרות, אנחנו נעשה את זה הרבה יותר. אוקיי? אז זה סוג השאלות בארצות הברית בלי סוף. אחת הדוגמאות המוצלחות, אגב, לחקיקה פרסונלית הייתה רק לאחרונה, כשטראמפ רצה למנות את מזכיר ההגנה. מזכיר ההגנה היה יוצא צבא, קצין, וחוק הצינון האמריקאי לא אפשר לו להיות חלק מהקבינט, לתקופה של, אני לא זוכר, 7 שנים או משהו כזה. וטראמפ קידם הצעת חוק שאומרת שנכון, חוץ ממנו. והוא איים, הוא איים על המחוקק. הוא אמר להם, חסר לכם שאתם לא תעבירו את החוק הזה. זה מי שאני רוצה אצלי בקבינט. אני צריך מישהו מאוד רציני אצלי בקבינט, זה מי שאני רוצה. והחוק הזה עבר. וחוקים מהסוג הזה באמת יש עוד ועוד ועוד. אז מתן הזכיר את השוויון, ויש איזשהו פיתוי מאוד חזק לומר שיש קשר בין פרסונליות לשוויון. לפני שאני אפריך את הדבר הזה, אני אומר לך טיעון שאחד מהתיאורטיקנים הגדולים של המשפט, שיוסף רז מביא אותו, הוא אומר, בוודאי שאין קשר. זאת אומרת, ולו רק בגלל שאם אתה בוחן היסטורית מתן, את החוקים הכי פוגעניים, הכי נגד שוויון שהיו אי פעם, לא רוצה להתחיל לפרט אותם, אבל נראה לי שאתה יכול לדמיין, הם היו מאוד כלליים. מאוד כלליים. הם לא עסקו במתן, והם לא עסקו ביוסי, והם לא עסקו בג'ודי. הם עסקו באוכלוסיות מאוד רחבות, פגעו בשוויון שלהם בצורה הקשה ביותר שאפשר להעלות על הדעת. והמחשבה הזאת שיש קשר בין שוויון לבין כלליות, שאם אתה שומר על כלליות הנורמה, אתה בוודאי גם שומר על שוויון בין בני אדם, זה דבר שקודם כל ברמה ההיסטורית אתה רואה שהוא לא נכון. אולי ככל שיהיה לנו זמן אנחנו גם נדבר על המבחנים המשפטיים. כן, לפני שאני ממשיך. אמרת שהחקיקה הפרסונלית בארצות הברית כבר כמה עשרות שנים כבר לא מתבצעת. לא, להפך. קיימת מאוד מאוד חזק. מאוד מאוד חזק באלפים. זה ברמת הסטייטס. ברמת הקונגרס, וזה קורה אגב ברמת הסטייטס, ולמרות שהחוקות אוסרות ומגבילות, כמעט כל החוקות אוסרות ומגבילות, תופעה מאוד נרחבת, עוד שנייה נראה איך זה קרה. ברמת הקונגרס האמריקאי, מעולם לא היה איסור והגבלה על חקיקה פרסונלית, אבל בעשרות השנים האחרונות יש ירידה ברמת החקיקה הפרסונלית בקונגרס. מדוע? כי הרבה מאוד פתרונות נקודתיים מתקבלים על ידי המדינה המנהלית. זאת אומרת, הרבה פעמים
המחוקק הפקיע את הכוח ממנו והעביר את זה אל הפקידות, והפקידות יודעת, בשיקול דעת מאוד רחב שהיא קיבלה, יודעת לתפור. אני לא יודע אם זה טוב או רע, אגב, שהמחוקק מפקיע את שיקול הדעת בהסדרים הראשוניים האלה, מה שנקרא. אבל המחוקק הפקיע את זה לרשויות מנהליות, ורשויות מנהליות יודעות לעתים לתפור פתרון נקודתי לבן אדם ספציפי. אז זו האמירה. בסדר? כן. זה בעצם משהו שהוא הרי, זה יכול לבוא מחר לחוקק ממשלה חדשה, כל מה שנחקק יכול לבטל, כי זה מתאפשר לו. עכשיו, אצלנו בארץ יש לנו את הבג"ץ, שהוא קצת עושה שהם חסמים למיניהם לכל מיני חוקים לא הגיוניים. האם גם בארצות הברית קיים גוף כזה שחוסם ושאפשר לפעול עליו, או ששם זה יותר בטוח? כי לדעתי בארץ, אז אני... הבג"ץ הוא יתערב בחוקים, אם זה לטוב, אם זה לרע. זו שאלה מעולה, ואתה מראים לי פה לשתיים וחצי הנחתות לפחות. אז קודם כל, חקיקה פרסונלית, ככל חקיקה, מה זאת אומרת היא ארעית, היא קבועה, עד שהיא אמרה אחרת, כמו בכל חוק, רגע. שתיים, רגע, אחד. שתיים, חקיקה פרסונלית היא דווקא לא, ואנחנו נראה את זה עוד רגע, היא דווקא לא המקרה שבו הרוב כופה את עצמו, אלא דווקא מקרה שבו מיעוט כופה את עצמו, ואנחנו עוד שנייה ניגע בזה. דווקא שאלות שיותר קשורות לשוויון זה מקרה שבו הרוב כופה את עצמו ופוגע בקבוצת מיעוט. ודווקא שאלות של חקיקה פרסונלית, עוד רגע נראה, זה המקרים שבהם מיעוט מאוד חזק, לפחות בתוך הפרלמנט, מצליח לייצר חקיקה שעוזרת למשהו מאוד מאוד נקודתי, ממש לא מעניין את הרוב. רגע, שנייה. ובדיוק בגלל זה נוצרות הבעיות. עוד רגע, עוד כמה דקות אני אתן לך לשאול את זה שוב. ולגבי בגץ, הפוך לחלוטין. זאת אומרת, באמת, התזה שלך לגבי ישראל היא נכונה ומדויקת, אבל בארצות הברית אתה תראה כמה שזה עובד הפוך. זאת אומרת, בארצות הברית דווקא החוקות מגבילות את המחוקק, ובתי המשפט העליונים של המדינות פותחים את המגבלות האלה, ובעצם הם ממסמסים אותם כבר הרבה מאוד שנים. ועכשיו... אבל ללא סמכות כמובן. וזה הנקודה שמאוד מייחדת את ישראל על פני כל מדינה עם משטר חוקתי אחר. חוץ מאיתנו יש רק את בריטניה שאין בה חוקה, ובבריטניה כמובן בית המשפט לא יכול לפסול חוקים, אבל בישראל, למרות שאין חוקה, טוב, זה כבר דיון ארוך ויש בו שני צדדים כמובן, לשיטתי כמובן בית המשפט עושה את זה ללא סמכות, ועדיין אני חושב שזה מזכיר לי, את יודעת, אמיר אוחנה, השר אמיר אוחנה, אמר בשעתו, אולי לא, אני לא בטוח שאנחנו כל פסק דין נקיים, נכון? אז רציתי לשאול את כל אלה שאומרים... זה היה בהתחלה. כן, זה היה בהתחלה, ואז הוא... והוא די... והוא חזר בו, בסדר. אבל לדעת, כל אלה שאומרים לי, בסך הכל 18 פעמים, בסך הכל קרוב ל-20 פעמים ביטלו חוקים. רציתי לשאול אותם, מה הייתם אומרים אם אמיר אוחנה היה אומר, אני לא אומר כל יום, פה ושם לא נקיים פסק דין של בית המשפט העליון. מה היה קורה פה במדינת ישראל? אז... השאלה היא שאלת הסמכות, היא לא שאלה של סטטיסטיקה. זאת אומרת, צריך ללמוד את זה בקורס למשפט חוקתי, לא במבוא לסטטיסטיקה. נכון, 18 פעמים, 19 פעמים, 20, 21, ללא סמכות. וזו הבעיה. אבל זה לא נושא ההרצאה שלי, ולכן על זאת ועוד במקרים אחרים. אז אני רוצה רגע להחזיר אתכם עכשיו ברגע, בוא נצלול רגע למקרה האמריקאי. מתי... כל הדבר הזה מתערער וכתוצאה ממה. זאת אומרת, בארצות הברית אמרתי לכם, אם אתם נגיד תלכו לצורך העניין 150 שנה אחורה, זה גם קרה אחר כך, אבל בוא רגע נלך 150 שנה אחורה, 170 שנה אחורה לארצות הברית, לאמצע המאה ה-19, בסדר? זהו 1850. מדינה אחרי מדינה אחרי מדינה אחרי מדינה, מכניסה הגבלה בחוקה שלה לגבי חקיקה פרסונלית. בסדר? זה קורה ב-1850. הגבלה על חקיקה פרסונלית. ממש אתם רואים את זה מתפשט, עוד רגע נראה למה.
שוויון, מתי התחילו לדבר על שוויון בארצות הברית? אז זה שאלה טובה. אז איך זה קרה? אבל מתי בכלל התחילו לדבר על שוויון? מתי? קודם כל בארצות הברית הזכות לשוויון זה התיקון ה-14. שנות ה-60 של אותה 100, כן, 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 כן. אז יש לנו מלחמת, אחרי מלחמת האזרחים, לינקולן וכולי, אתם זוכרים? בתחילת שנות ה-60 של 1860, מלחמת האזרחים, התיקון ה-13, שחרור העבדים. ומיד אחריו, כמה שנים לאחר מכן, התיקון ה-14, לדעתי 1868, זה התיקון ה-14. ב-1850 נקרא לזה פרסונליות. טוב, אז קודם כל אתם רואים שהפרסונליות מתפתחת, קודם כל ברמה ההיסטורית, שנייה רגע, אחרי זה אנחנו נעשה את הניתוחים, אבל האיסורים על חקיקה פרסונלית בחוקות של המדינות נולדים הרבה לפני, כן? שני עשורים לפני, שמתחילים לדבר על שוויון, וכמובן שתפיסת השוויון ב-1868 היא לא בדיוק תפיסת השוויון, כן? אפילו לא של מחצית המאה ה-20, כן? זה עוד, אנחנו עוד באזור של דרד סקוט, אנחנו באזורים כאלה, אנחנו בוודאי לא באזורים של בראון, כן? של אין דבר כזה נפרד אבל שווה, כן? זה קורה בשנות ה-50 של המאה ה-20. אבל תפיסת השוויון מהסוג הזה מתחילה להתפתח שני עשורים לאחר מכן. האיסורים על פרסונליות כבר הרבה לפני. זה חלק מתהליך אבל. זה חלק מתהליך, נכון. אפשר להכין שוויון בו מיידי עד בתקופה של... חד משמעית. חד משמעית. ועכשיו, כשאנחנו בוחנים, אם אתם קוראים קצת היסטוריה אמריקאית, ואתם מנסים להבין ממה בכלל נוצרה הבעיה הזו, כי אם זה קרה בכל המדינות, כנראה שהיה שם איזה משהו שקרה, נכון? אם זה קרה בכל המדינות, אז מה הייתה הבעיה שהם ניסו להתמודד איתה? אז יש לא מעט מחקר היסטורי בנושא הזה, ובגדול אנחנו מכירים שלוש תופעות שמתרחשות בתקופה הזו, בתקופה שקודמת למחצית המאה ה-19. אחת, קנייה של חוקים. זאת אומרת, מגיעים אנשים עשירים עם מעטפות וקונים חוק. לכאורה, מה שנקרא. לא, לא, אז שם זה היה הרבה פחות מתוחכם, לא עטבות רגולטוריות, לא עניינים, מעטפות של כסף עוברות, ותייצר עבורי חוק. זה תופעה אחת. תופעה שנייה, הפרלמנט התעסק כל הזמן בדבר הזה. אמרתי לכם, זה כבר הגיע לרמות של 80 ו-90 ו-95 ו-99% גם בחלק מהמדינות. הוא מתעסק כל היום בזה. הוא מתעסק כל הזמן בחקיקה פרסונלית. במקום לייצר איזשהו חוק אחד כללי, הוא מתעסק בחוק של ג'ודי, בחוק של מתן, בחוק של יוסי, של יוסי, אם עוד מישהו רוצה שנזכיר את שמו, מוזמן להגיד. אבל הוא מתעסק בחוקים האלה. יש לזה עוד נזקים. להתעסק בחוקים ספציפיים, כן, שמתעסקים בבן אדם מסוים ובסיטואציה ספציפית, יש לזה כל מיני סוגים של נזקים, גם יותר עקרוניים. אבל זה לא מקדם את החברה, זה אולי גם מקדם את החברה לכיוונים שאנחנו לאו דווקא מעוניינים בהם, עוד רגע נראה את זה קצת יותר בהמשך. אבל קודם כל, זה מבזבז את זמנו של הפרלמנט. אנחנו לא מצליחים לייצר שום דבר משמעותי בפרלמנט. אנחנו כל היום, הרי גם אם אנחנו נחשוב שההסדר שעשינו עם ג'ודי הוא טוב, אז למה לא להפוך אותו כבר לכלל? למה לעשות את זה פעם לג'ודי, ואז לעשות את זה ליוסי, ואז לעשות את זה למתן? אני חייב עוד שמות. אילנית. אילנית. אילנית, מה קורה אילנית? למה לה... סליחה? שני. שני, אני אזכור. אוקיי, אז אילנית ושני. בסדר, לאט לאט. למה... ואמיתי כמובן. למה אנחנו מייצרים את הדבר הזה כל פעם אד הוק באופן נקודתי? בואו נייצר מזה הסדר כללי. תופעה שנייה. תופעה שלישית, ואולי החמורה ביותר, זה תקופה של פריצה כלכלית מאוד מאוד חזקה. תשימו לב, אני לא יודע אם אתם רואים הרבה פעמים על חולצות, נכון? יש סינס,
נכון? ואז יש לכם את שנת הקמת התאגיד. תראו שהרבה פעמים זה ככה סביב אמצע המאה ה-19. כן, סביב 1850, 1840, 1860. הרבה פעמים התאגידים הגדולים קמו בתקופה הזו. זו תקופה של יציאה מכפרים לערים, התאגדות, חברות, נוסדות, כל הדברים האלה. פריצה כלכלית מאוד מאוד חזקה בארצות הברית, ויש מי שמבקש לרתום את הכלי הזה של החקיקה הפרסונלית, כדי לקדם את טובתו של תאגיד כזה ואחר, קבלן כזה ואחר, ואז מתחילה התופעה שנקראת בארצות הברית מסילות לשום מקום. מה זה אומר? זה אומר שאיזשהו סנאטור רוצה לדאוג לאיזשהו מקורב שלו, אז מה הוא עושה? כן, המקורב הזה הוא נגיד איזשהו קבלן שיכול לתרום לו הרבה כסף למסע, לקמפיין שלו. אז הוא אומר, אנחנו עושים חוק, שאילנית לצורך העניין את הקבלן, אנחנו עושים חוק שמפתח את האזור הזה. ומי שיהיה אחראי על הפיתוח שלו זו אילנית, אנחנו שמים $2 מיליון על הנושא הזה. בבקשה, תכיני לי פה מסילת רכבת מכאן לשם. עכשיו, באמת שזה באמת לא מעניין אותי בכלל לעשות פה מסילת רכבת מכאן לשם. כל מה שרציתי זה לייצר עבורך הזרמה של מזומנים, אני מעביר אלייך את הדברים האלה, והכלכלה האמריקאית מתחילה להתקלקל ולהתפתח למקומות מאוד מאוד גרועים. במקום שתתפתח איפה שצריך, היא מתפתחת איפה שהקונגרס החליט באיזשהו תכנון ריכוזי ולא מוצלח מאוד להעביר פרויקטים כאלה ואחרים. כמה זה חמור הדבר הזה? המדינות נכנסות ממש למשבר כלכלי מהדבר הזה. זאת אומרת, כספי הציבור, וכאן אני חוזר אליך, תאמר לי את שמך? רפי. וכאן אני חוזר לרפי, כספי הציבור, הטובים הציבוריים, לא הולכים לציבור, הולכים לאילנית המרושעת, הולכים לאילנית. הם הולכים לקבלנים הפרטיים, הם הולכים לתאגידים. אני לוקח את כל הכסף של הכיתה ומעביר אלייך. למה? כי את מעבירה לי, כי את מעבירה לי המושחת, את מעבירה לי המושחת, כספים לקמפיין, את דואגת לי למצביעים, את עושה לי את כל הדברים האלה. וזו דוגמה נהדרת לזה שאין כאן איזשהו רוב שנורא מעניין אותו מה אילנית עושה. לא, מה אכפת לי? היא במקרה מקולורדו, אני מקולורדו, כל השאר בכלל לא מתעניינים, כן, הסנאטורים נבחרים במדינות שלהם. אני רק צריך ממנה משהו. אני צריך ממנה כסף, אני צריך ממנה מצביעים. אני בא לחברי הקונגרס, כן, לצורך העניין, אם אני סנאטור, אז אני בא לחברי הסנאט, אם אני ב-House of Representatives, בבית הנבחרים, אני בא לאחד מהנבחרים, אני לא תשמע. יש לי פה איזשהו עניין קטן, באמת, אני לא מדבר איתך פה על התקציב של הטריליונים של ארצות הברית. אני צריך $2 מיליון לבחורה פה, זה סוגר לי את העניין. על כלכלת ארצות הברית, בוא, זה לא ישפיע, כן? תסגור לי את הנקודה הזו, ואתה יודע מה? כשאתה תצטרך, דבר איתי. אני כאן, זה בסדר גמור, אל תדאג, זה יד רוחצת יד ויהיה בסדר. ואנחנו מתחילים לקדם את החוק של אילנית מקולורדו. וזה, וכמובן, כל אחד משתמש בדבר הזה ומנצל את הדבר הזה, וכל כל פרויקט נקודתי כזה כמובן לא מעניין אף אחד, אבל עוד פרויקט ועוד פרויקט ועוד פרויקט ועוד פרויקט, וזה בהמונים מתחיל להשפיע על הכלכלה האמריקאית בצורה מאוד מאוד קשה, ואנחנו מתחילים לייצר פה מצב של מיעוט שנהנה על חשבון הרוב. הרוב סובל, כי הרוב כל פעם, זה לא נורא מעניין אותו. כי הרוב הזה, אנחנו לא צריכים להסתכל עליו בתור רוב. פה יש קבוצה של אזרחים שלא נורא מעניין אותה מה קורה, ופה יש קבוצה של אזרחים שלא נורא מעניין אותה מה קורה, ופה יש קבוצה של אזרחים, אף אחד לא מעניין אותו, כל אחד מסתכל על הפרויקט הספציפי. ולכן, התחלנו לייצר את המגבלות האלה כאן, ב-1850, בשונה מאוד מכל מה שקשור בחקיקה של שוויון. מה אנחנו אומרים? כשאנחנו מבקשים לקדם ערכים של שוויון, מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, יש משהו לא מוסרי, בכלל לא קשור למה שדיברנו עליו עד עכשיו, יש משהו לא מוסרי בזה שהרוב מקבל, אבל מישהו אחד ספציפי לא, כשכל ההבדל בינו לבין הרוב, הוא הבדל שבכלל אין רלוונטיות לנושא, אין לו רלוונטיות לנושא. נכון? זה השוויון האריסטוטלי בדרך כלל שאנחנו מדברים עליו. כולם מקבלים,
מה שמך? יואב. אתה חיכית, אני ראיתי. כולם מקבלים, חוץ מיואב, למה חוץ מיואב? זה לא לאנשים עם סוודר אפור, זה לכל השאר. ואתה יודע מה, זה לא לאנשים עם סוודר אפור, שגם נשענים על מעיל. זה לא להם. אני אומר, מה הקשר בכלל? מה, בגלל זה הוא כן יקבל את הזכות שלו או לא יקבל את הזכות שלו, בגלל שהוא עם סוודר אפור ונשען על מעיל? מה זה שייך? כאן מתעוררות שאלות של שוויון. אנחנו אומרים, יש משהו לא מוסרי. לא מוסרי. למה לכולם כן והוא לא? זו השאלה שאנחנו בדרך כלל שואלים בשוויון. זה אין שום קשר, כמו שהבנתם עד עכשיו, אין שום קשר למה שקרה בנושא של חקיקה פרסונלית. ובכל זאת, בתי המשפט בארצות הברית, אמרתי לכם, החוקות אוסרות את זה, ובפועל התופעה מאוד רווחת. מדוע? הסיבה היא שבתי המשפט בארצות הברית, לטעמי שלא בצדק, אני לא היחיד שאומר את זה כמובן, אבל אני מציג לכם, אני פה זה שמציג את זה, לטעמי שלא בצדק, וממש שלא בצדק, יצרו השוואה בין התנאים של הפרסונליות לתנאים של השוויון. עכשיו, אני לא יודע אם אתם מכירים בארצות הברית, מאוד קל לצלוח את מבחני השוויון. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים בשם הזכות לשוויון, כן, מה שנקרא Equal Protection Clause, בארצות הברית, מאוד קל לצלוח את זה. אלא אם כן אתה הומו, שחור, מוסלמי וכולי, זאת אומרת, סיווגים, מה שנקרא סיווגים חשודים. אם ההבחנה היא בתחום הכלכלה והחברה, כן? זאת אומרת, הפקעה פה, הפקעה שם, הטבה במס כזו, הטבה במס אחרת, ואין שום קשר לקבוצות שבמשך שנים הופלו באופן היסטורי וכו' וכו', מאוד קל לצלוח את זה. כל מה שאתה צריך להראות במבחני השוויון, זה שזה בא לשרת מטרה שהיא לא, כן, איך אנחנו אומרים בישראל? תחליט. אז היא לא צריכה להיות ראויה, לגיטימית. ככה עובדת ארצות הברית. התכלית צריכה להיות, המטרה צריכה להיות לגיטימית, והחוק שאתה מייצר על הבחנותיו, בין יואב לאחרים, צריך להיות רציונלי. זאת אומרת, כל מה שהוא צריך להיות זה לא, לא רציונלי. עכשיו, הרציונליות הזאת והמטרות הלגיטימיות האלה, הן אפילו לא צריכות להיות משהו שהמחוקק ידע לזהות. שהמחוקק אמר, זו המטרה שלי, ואז בית משפט אומר, אם זאת המטרה שלך, היא באמת מטרה, בחנתי אותה, היא מטרה לגיטימית, או זה האמצעים שבחנו, באמת, הם מבחנים, לא. מספיק שבית משפט יסתכל על החוק ויגיד, תראו, אני, כשאני קורא את החוק, אני יודע לזהות פה איזושהי מטרה לגיטימית של החוק, ולכן אני מאפשר אותו. מאוד קל לצלוח את המבחנים האלה. כמה קל לצלוח את המבחנים האלה? תקשיבו טוב לנתון הבא. מעולם לא נפסל חוק בארצות הברית, על שוויון בדרגה הנמוכה הזו של סיטואציה כלכלית או חברתית. שחורים בהחלט, הומואים בהחלט, נשים, מוסלמים, נוצרים, יהודים, בהחלט. הבחנות בין עסקים, הבחנות בשאלות של כלכלה וחברה, ניטרליות מה שנקרא, מעולם לא. הייתה פעם אחת שחוק הזה נפסל וכעבור 20 שנה הפסיקה התהפכה. אין לנו פסילה כזאת. ולכן אתם יכולים לדמיין מה קורה כאשר בתי המשפט של המדינות בארצות הברית לקחו את מבחני השוויון המינימליים וישמו אותם כאן. מה אמרתי לכם? מה המצב היום? אלפי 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 חוקים פרסונליים. אתם יכולים להוציא בחלק מהמדינות, יש כרכים, כן? לצורך העניין אילנית נגיד, אם היא תחזור באמת לקולורדו, אז יש כרך. החקיקה הפרסונלית 1970-1974, החקיקה הפרסונלית 1974-1978, ספרים, יש לך ספרים עם הכותרות של החוקים, את יכולה לראות שם את כל החקיקה הפרסונלית, לא תופעה זניחה. ואני אומר לך רפי, שזה מאוד שונה מישראל. זאת אומרת, אני קשה לי מאוד להעלות על הדעת מצב שבו בישראל, החוקה אומרת לא, אסור לעשות דבר כזה, ואומרת את זה בצורה חד משמעית ומאוד ברורה, ובית משפט אומר, נכון, כמו בגב האומה או במצב האומה, איך זה היה? כן, אבל, נכון, אתם מכירים את הקטע הזה? נכון, אבל בעצם אפשר. אז לא, לא היה דבר כזה בישראל, אני לא מאמין שדבר כזה היה קורה בישראל. לפעמים,
בוודאי גורמים שמרניים בישראל אומרים, סליחה, למה בית משפט אוסר את זה? לא כתוב בחוקה שאסור. אז מאיפה בית משפט לקח את האיסור החוקתי הזה? אבל שיהיה איסור חוקתי שבא לכאורה, לפחות לפי הפרשנות של בתי המשפט, לקדם איזושהי זכות לשוויון וכו' וכו' וכו', ושבתי משפט יגידו לא, זה דווקא בסדר, זורמים עם העניין הזה, זה תופעה מאוד ייחודית למקרה הזה, והוא מוביל אותנו לפער מאוד גדול בין המדינות, בין החוקות שלהם, לבין בתי המשפט שלהם. זאת אומרת, ב-1850 המחוקקים מאוד דאגו, הכניסו הרבה מאוד מגבלות בכמעט כל המדינות בארצות הברית, ובתי המשפט לאורך השנים באמצעות טריקים כאלה ואחרים, השוואה של זה לנושא השוויון של מתן וכו' וכו', הצליחו לסרס את הדבר הזה, ואני אנסה עוד מעט לחשוב, אולי יש כן פשר למהלך הזה? שאלות עד כאן? אוקיי. כן. מה שאתה בעצם אומר, שהמחוקק הוא לא אפשר, אבל המקביל לבגד שלנו, שם הבתי משפט... העליונים של המדינות. כן, הם החליקו את העניין ואפשרו חקיקה חופשית בנושא של ה... בפועל, כן, כמעט, זאת אומרת, עוד פעם, יש פסילות, על נושא של פרסונליות יש פסילות, לא כמו על נושא של שוויון ברמה הנמוכה שלו, אבל מעט מאוד, מעט מאוד. זאת אומרת, היית מצפה, אם אתה סתם בא ככה, אתה יודע, עורך דין קורא את החוקה של מדינת, לא יודע מה, איידהו, ואתה מסתכל ואתה בודק מה מותר לי ומה עשו, אתה עכשיו נותן ייעוץ לחבר פרלמנט, ללג'סלייטור של איידהו. אתה אומר לו, תשמע, אסור לך לעשות דבר כזה. בית משפט בוודאי יבטל את החוק הזה, הוא חוק לא חוקתי. אם תאמר את זה, אתה טועה. כי כמעט כל החוקים הפרסונליים האלה עוברים. בתי המשפט מצאו הרבה דרכים להעביר אותם. אצלנו זה פחות. אז עוד רגע אנחנו נחזור למה קורה בישראל בנושא של חקיקה פרסונלית. עכשיו, עוד דבר אחר, כל נושא הלוביסטים אצלנו. אני לא רוצה להיכנס לזה כרגע. זה לא פרסונלי? לא, אבל אני, זה ממש נושא נפרד שאני, אם תרצה אני אדבר איתך עליו, אבל הוא לא כרגע. לא, באופן כללי, הם מקדמים דברים שהם לקבוצות, לדברים מסוימים, אז זה לא לטובת הכלל, אלא לטובת גוף מסוים, אז זה עדיין שהוא... אז אם אנחנו נמשיך עוד קצת, אתה תראה שמאוד קשה לייצר את ההבחנה הזו ולומר מתי חוק הוא לקבוצה מסוימת, מתי הוא כללי, זה דבר שהוא מאוד קשה. אני רוצה לשאול אתכם רגע, כן בבקשה. כשדיברת על העניין של בעצם זה שהמיעוט כופה את דעתו על הרוב, זה מה שאמרת בהתחלה. נכון, בפרסונליות. שהמחוקק מנצח את החוק, שהוא הרוב, אתה אמרת לא, זה הכל כופה. אבל בסופו של דבר, מי שמצביע זה אצבעות. והאצבעות זה הרוב. אני עכשיו הולך לגעת בנקודה הזאת, בסדר? תזכור את השאלה הזאת לעוד 5 דקות. אחד מהחוקרים המובילים של משפט חוקתי בארצות הברית, ג'רמי וולדורן, הוא שואל שאלה מאוד יפה, היא מנוסחת בכל מיני אופנים כאלה ואחרים. ראיתי לפני כמה זמן, יצא עכשיו ספר של השופט ניל גורסץ', אחד מהשופטים האחרונים, בעצם השופט הראשון שטראמפ מינה, אתם זוכרים, היה את הסיפור של קוונו והשימוע עם המתלוננת, אז קצת לפני הוא מינה את ניל גורסץ', זה שני המינויים שלו עד עכשיו לעליון. אז ניל גורסץ' או וולדורן, כל אחד בדרכו, שואלים את השאלה הבאה, היא שאלה כאילו התשובה ברורה לנו, אבל אני אשאל אתכם, אתם תראו שהתשובה לא ברורה לכם. רגע מכיוון שונה. למה עורך דין, כשהוא בא במגע עם חוק נקרא לזה, מה הוא עושה איתו? הוא, איך אנחנו נאמר? מפרש אותו, נכון? מפרש אותו. לעומת זאת, כשהוא בא במגע עם פסק דין, מה הוא עושה? לומד אותו. אתה מדבר על פסק דין או חוק? מה זאת אומרת לפי הספר? מה השאלה שבדרך כלל שואלים אותך פה בפקולטה על פסק דין? מה שואלים אותך? מי אמר? מה ההלכה? לא מעניין אותי לפרש עכשיו מילה מילה בפסק הדין. זה לא, נכון, זה לא שיר של יהודה עמיחי, זה לא מעניין. מה הרציונל? מה הרציו? תגיד לי, מה ההלכה? כתב את זה ככה, כתב את זה ככה, כתב את זה ככה, כתב את זה ככה. האמת לא נורא מעניין. מה ההלכה? מה? תן לי את הרציונל, את הרציו. בחיים לא תשמעו שאלה כזאת על חוק. תני לי את הרציונל של חדלות פירעון. אף אחד לא יגיד את זה. לא, יש סעיף ספציפי. וצריך להבין בדיוק מה הוא אומר. וכל מילה שם חשובה מאוד.
וזו תופעה ייחודית ביחס לחוק. אנחנו לא נעשה את זה לא בהנחיות יועץ משפטי לממשלה, לא בפסק דין, לא בחוזר, בשום דבר לא נעשה את זה, רק בחוק, וזו גם העוצמה האדירה של החוק. זאת אומרת, כשאנחנו, עוד רגע נראה למה זה, אבל כשאנחנו מדברים על חוק, זה בדיוק הקטע עם חוק. זה לא עוד נורמה משפטית, זה הנורמה המשפטית, נכון? הנורמה הגבוהה, זאת אומרת, אלא אם כן יש לנו נורמה חוקתית מעליה, שגם אותה אנחנו נפרש באותו האופן, כן? אנחנו נדקדק בכל מילה ומילה בה, ובכל סעיף, והשאלה של למה הוא היה לפני, או למה הוא היה אחרי, ולמה, והאם יש פה רשימה חסרה או מלאה וכו'. וזו שאלה מאוד מרכזית הדבר הזה, למה זה מתן? למה ההבדל? אבל פסק הדין תמיד ברור, אני יכול להגיד לך שגם פסקי דין לא תמיד ברורים. נכון, אבל זה מה שנקרא אקטיביזם השיפוטי שנותן איזה מין איזה פרשנות רחבה, זאת אומרת יש לי איזה פרשנות רחבה. אבל זו תופעה שהיא קיימת גם במשטרים לא אקטיביסטיים. למה חוק אנחנו מדקדקים בכל מילה שלו? השאלה שלי פשוטה, למה חוק אנחנו מפרשים ופסק דין אנחנו מנתחים? למה ההבדל הזה? כתוצאה ממה? למה כל מילה כל כך חשובה לנו בחוק? אני לא יודע מה זה by the book. By the book זה בריחה מהשאלה. אולי גם אותו צריך לפרש. מה, ממש להתחיל לנתח באיזה מילה מלצר ישתמש? את מי זה מעניין? להתחיל לנתח מה שנקרא כוונת המחוקק, אז בואו נקרא לזה כוונת הבג"ץ, כוונת השופט. אתה אומר, בואו נהרוס גם את התחום הזה, כן. השופט בעצם מפרש. שופט, לפעמים זה יועץ משפטי, לפעמים זה עורך דין שמייעץ לחברה. לא, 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 אבל היום... רגע, אבל מה שמך? כן, כן, נוספתי לרשימה לכם. זה לא רק שופט, הרבה פעמים זה נגמר לפני בית משפט, כן? זה עורך דין שנותן ייעוץ, זה ייעוץ משפטי לממשלה שקובע את הדין עבור הממשלה, כן או לא, זה שאלה נפרדת, וכולי וכולי וכולי. זה לא רק בפרשנות של המשפט, אבל גם כשזה יגיע לבית משפט, בית משפט יפרש, יפרש את המילים. למה כשאנחנו מתעסקים בפסקי דין, אנחנו מנתחים? אני רוצה להבין בגדול מה נאמר שם. אז אני רוצה להציע לכם מה ג'רמי וולדון עונה על הדבר הזה. זה יעזור לנו להבין את התיאוריה. אני רוצה להציע תיאוריה אחרת לתחום החקיקה הפרסונלית. הוא לא בדיוק אמר את זה, אבל אני משתמש בתיאוריה שלו כדי להתקדם טיפה הלאה. וזה גם יפתח לנו פתח ליחידה הבאה שלנו של הליכי חקיקה, וזה הופך להיות סוג של הקדמה סופר חשובה כדי להבין את הליכי החקיקה ולמה כל כך חשובים הכללים של הליכי החקיקה. אז ג'רמי וולדון אומר ככה, אם אנחנו בוחנים, ובעצם ההצעה שלו תיתן לנו, בוא נאמר, תפיסה אלטרנטיבית של עקרון כלליות החוק. אם עד עכשיו דיברנו על כלליות, כמו שמתן הבין את זה, בטעות, סתם, כמו שמתן הבין את זה, וכמו שבתי המשפט בארצות הברית מבינים את זה לאורך הרבה מאוד שנים, או רוב בתי המשפט בארצות הברית, לא כולם אגב, יש כאלה שלא הסכימו איתך, אבל רוב בתי המשפט בארצות הברית זרמו עם ההבנה של מתן, בשונה מאוד ממה שיוסף רז אומר, כלליות, שוויון, פרסונליות, כן. אלה דברים שהם עובדים ביחד, בשונה מאוד מההיסטוריה, בשונה מאוד מהרקע. אבל כן, בתי משפט, אגב, הרבה פעמים כשבתי משפט עושים מהלך מוזר כזה, צריך לומר, זה נובע מתוך עצלות. זאת אומרת, אלה כבר מבחנים שפותחו. מה יותר יפה מאשר לקחת מבחן שכבר פותח וליישם אותו? כי בסך הכל גם פה יש איזה משהו עם מבחנות בין קבוצות, נכון? שונות לחלוטין. פה זה רוב שדורס את המיעוט. פה זה מיעוט קטן שבמשחקים מצליח להוציא מהרוב כסף, הטבות רגולטוריות וכל הדברים האלה. הרקע הוא שונה, כנראה שצריך להילחם בזה אחרת, אבל בתי משפט הרבה פעמים ברגע שיש להם כבר מבחן פסיקה מסוים, הם אוהבים ללכת איתו עוד ועוד ועוד. אז ג'רמי וולדון, כשהוא בא להסביר לנו או לתת לנו איזשהו מענה לדבר הזה, אז הוא עונה את הדבר הבא. הוא אומר, תשימו לב, פרלמנטים בעולם, איך הם נראים? איך מתבצעת חקיקה בעצם? היא מתבצעת בפרלמנט שהוא בדרך כלל אספה, בישראל האספה היא יחסית מהקטנות, 120 בסך הכל חברים בה. אגב, ביפן לדעתי יש 3,000, אבל זה יפן. יכול להיות שיש אזהרת מסע, אל תיסו. אז יש פרלמנטים יותר קטנים, יש פרלמנטים יותר גדולים, אבל בסך הכל בדרך כלל פרלמנטים, 100, 200, 300, 400, 500, 600 גם, אספות של, בוא נאמר, סדר גודל של מאות אנשים. ממילא, אם מדובר באספה גדולה, אז גם נגזר מזה שהם בדרך כלל משקפים מגוון מאוד רחב של אוכלוסייה, עם שונות מאוד גדולה
בין החברים באספות האלה. כל אחד מביא איתו תפיסה פוליטית, דתית, כלכלית, חברתית, ביטחונית, מדינית. תחשבו על עוד נושאים, עם אית בסוף. אז כל אחד מהם מביא איזושהי תפיסה שונה. כל האינטרסים האלה וכל תפיסות העולם האלה מתערבבות בהליך החקיקה. וכשהליך החקיקה פועל נכון, ועוד תופעה אגב גם שהיא מאוד, היא עולמית, כללי הפרוצדורה שאנחנו נדבר עליהם קצת ביחידה הבאה, כללי הפרוצדורה מאוד מאוד נוקשים. מתי מותר לעלות נושא חדש? מתי אסור לעלות נושא חדש? איך מתקיימת ההצבעה? כמה דקות יש לי כדי לבקש רוויזיה? ערר, כן מגישים, לא מגישים. זה לא כמו בבית משפט. בבית משפט הדברים הרבה יותר נזילים. בית משפט שופט עם כל הסדה והעניינים. בית משפט עדיין יכול לנהל את התיק, והוא מנהל את האולם שלו בצורה בסך הכל חופשית. בפרלמנטים זה מאוד מאוד נוקשה הדבר הזה. ואנחנו רואים את זה, זו תופעה עולמית. וג'רמי וולדון אומר את הדבר הבא. כשחוק בסוף נוצר מהדבר הזה, אז אנחנו יודעים, אתם יודעים, כמו בצבא, אני הייתי, לא יודע אם יש פה שריונרים, אבל יש פה שריונרים? 500? אל תגיד לי. 14. טוב, זה פרה-היסטוריה. לא, כי כשאני אומר 500, אז אומרים לי, מה? אבל אין בכלל חטיבה כזאת. אז אני אומר, כן. הייתי ב-500. אז על המשטח של הטנקים, בכניסה למשטח של הטנקים, כתוב, הוראות אלה נכתבו בדם. יפה. הוראות אלה נכתבו בדם. אל תחשוב שהכללים פה הם שטותיים וכולי. כל דבר צריך... ג'רמי וולדון אומר, כל מילה בחוק נכתבה בדם. זה לא מלצר שישב בלשכה שלו וכתב איזה משהו, חשי נתפיית, ברק ארז אמרה למתמחה שלה, תביא לי איזה משהו מבריטניה. כן, אני כמובן סתם אומר שמות. זה לא כזה. התווכחו! הספר המרכזי של ג'רמי וולדון נקרא Law and Disagreement. המחלוקת שנובעת מהיותה של האספה הרחבה, כוללת ייצוג של אינטרסים ומשקפת, תפיסות עולם שונות, אחת מהשנייה מאוד מאוד, המחלוקת היא לא דבר נסבל בפרלמנט. היא העניין בפרלמנט. זה מה שקורה בפרלמנט. אנשים שלא מסכימים, מייצרים מוצר מוסכם. זה מה שהם עושים. מתוך מחלוקת. והשקלה והטריה, זה מה שעומד בבסיס העניין. מה קורה עם אילנית? תנסו רגע לדמיין מה קורה עם אילנית. אילנית באה אליי ואומרת לי, תשמע, בוא תעביר לי את ה... נכון עם התנועה. בוא תעביר לי את המסילה מכאן לשם. עכשיו זה לא מעניין אף אחד, אתה מעביר את זה בשנייה וחצי, שעתיים וחצי של הליך חקיקה מאחורינו, ואז אתה יודע, אנחנו, בסך הכל אני מאוד מאמינה בתפיסת העולם שלך, מאוד הייתי רוצה לראות אותך מתקדם, אתה עכשיו בבית הנבחרים, הייתי מאוד שמחה לראות אותך בסנאט, לא צריך גם להגיד את כל הדברים, הכל מובן. אז בוא תשים פה איזה משהו ובוא נתקדם. מי זה מעניין? זה לא מעניין אף אחד מה שהיא אמרה כרגע. איזה מחלוקת תיווצר בפרלמנט כתוצאה מהדבר הזה? בטח באקלים שבה כולם עושים את זה. כל אחד סוגר לעצמו איזושהי פינה. איזה דיבייט בדיוק יהיה בפרלמנט? איפה ישתקפו האינטרסים השונים? איפה זה יקרה? זה לא יקרה בשום מקום. הפרלמנט נכנס פה, בהקשר של חקיקה פרסונלית מהסוג הזה, הוא נכנס לאיזושהי הפעלת כשל שלו. הוא לא מצליח לנהוג כפרלמנט. ולכן ההצדקה של התוצרים שלו צונחת. כי אם ההצדקה לתוצרים שלו, לכך שבכל מילה ומילה אני צריך לדקדק ולפרש ולהבין מה הוא חשב, והיא אמרה משהו אחד, ויואב התפרץ ואמר לה, לא בשום אופן. זאת אומרת, עכשיו את בתפקיד הסנאטורית. ויואב בתפקיד הסנאטור אמר, לא בשום אופן. ואז הוא מתאים, רגע, יש לי רעיון, בוא נעשה פשרה. כל הדבר הזה לא מתרחש. אתם יודעים, בואו רגע ניקח את החוקים. אמרתי לכם, בקונגרס אין שום בעיה לעשות חקיקה פרסונלית. אתם יודעים, בדקתי את זה, איזה אחוז מהחקיקה הפרסונלית שעברה בקונגרס בעשרות השנים האחרונות היה במתנגדים? תנחשו כמה, באיזה אחוז היה מתנגדים. אפס. אפס. לא אחוז אחד, לא חצי אחוז.
לא, עכשיו, זו תופעה מאוד ייחודית, אנחנו לא מכירים. בדרך כלל חוקים לא עוברים ללא מתנגדים. זו תופעה שהיא אמורה להיות ממש מקרה... כי זאת, יש אחוזים כאלה, אבל הם באחוזים בודדים. אפס. אני ספרתי רק בשנים האחרונות 117 חוקים בקונגרס, לא במדינות, במדינות זה באלפים. בקונגרס 117 חוקים, אפס מתנגדים, באפס בכל ההצעות אפס מתנגדים. זאת אומרת, לא מתקיים הדיון הפרלמנטרי, כי זה לא מעניין אף אחד. אין לזה שום השלכת רוחב. זה הצעות חוק, הם לא פרטיות, עוד שנייה, אנחנו ביחידה הבאה נדבר על פרטיות מול ממשלתיות, הם פה, בדיוק, פרסונלי. כן, אבל פרסונלי שהיא פרטית, הצעה של מישהו פרטי, ולא מישהו מטעם הממשלה. רוב החוקים, נגיד בי... אז אולי יש את העניין של יד וחצי יד. זה בדיוק העניין שיש פה, אבל העניין הזה לא מתקיים. כאשר החוק הוא כללי, כי כשהחוק הוא כללי, ההשלכות רוחב הן כל כך משמעותיות, אנחנו נדבר גם על הביטוי הזה, השלכת רוחב ביחידה הבאה, אבל ההשלכות הרוחב הן כל כך משמעותיות, שאף סנאטור או אף נבחר, לא יכול להרשות לעצמו לתת לילנית את הבקטנה הזה, כי יארגו אותו, אצלו יארגו אותו על זה, כי זה דבר שהוא משפיע על החיים של כולם, זה לא משפיע רק על הבאר, על הנחל, על ההפקעה, על המתנס, על המגרש ספורט, על ההטבה לחברה שנרשמה בקולורדו, זה לא משפיע רק על זה, זה משפיע על כולם, על כל המשטר בארצות הברית. ולכן כלליות, וזה מה שאני מציע לומר, היא לא רק היבט של שוויון, כמו שבבתי המשפט של ארצות הברית רוצים לומר, זה לא שאלה של שוויון, זה שאלה של איך פרלמנט עובד, איזה הצדקה בכלל יש לתוצרים, ככל ש... לתוצרים, לתוצרי החוק שיוצאים ממנו, ככל שאנחנו מקפידים על כלליות הדין, ככה אנחנו בעצם מייצרים משפך. הפרלמנט בעצם עובד כמשפך. כל האינטרסים וכל תפיסות העולם זורמות פנימה, מבללות, מתערבבות, מתווכחות, כל הדבר הזה קורה בפנים, עם מחלוקת אדירה בגלל השונות, בסוף יוצא משהו ואתה אומר לעצמך, אוקיי, זה צילום מצב מדויק של מה שיש לאומה לומר בנושא. זה לא קורה כשיש לי עסק עם הסנאט, עם התורמת מקולורדו. ואם זה כך, אז אנחנו באמת צריכים לחשוב על הדבר הזה בצורה אחרת לגמרי. עכשיו אני רוצה רגע לארבע דקות להגיד לכם בכלל איך זה קרה בבריטניה הדבר הזה. בבריטניה כל הסיפור שסיפרתי לכם מתנהל אחרת, וזה גם הצעה אולי לאיך כדאי לשנות את הדבר הזה. בבריטניה התופעה של הצעות חוק פרסונליות היא תופעה עתיקה מאוד. בבריטניה הליך החקיקה, כשאנחנו מדברים על חקיקה פרסונלית, הוא מתנהל בצורה שונה לחלוטין. במשך מאות בשנים בבריטניה הליך חקיקה פרסונלי הוא בכלל לא יוזמה של הפרלמנט. הפרלמנט לא יכול ליזום את זה. מגיע אזרח עם איזושהי הצעת חוק. יכולים לעזור לו גם לנסח את זה. יש לשכה שאחראית על לעזור לו לנסח הצעות חוק פרסונליות. זאת אומרת, יש גם עזרה בדבר הזה. ומתנהל הליך, אתם יודעים מה, אתם תכתירו אותו בכותרת. אני אסביר לכם איך זה נראה. מגיע בן אדם, מגיש סוג של פטיציה, עתירה נקרא לזה, הוא פונה באיזושהי פנייה לפרלמנט, אומר, אני מבקש לקדם את ההצעה הזו. למה? היא תעזור לחברה שלי, היא תעזור לי להתגרש מאשתי בלי ללכת לבית הדין, היא כל מיני דברים יכולה לעשות. במקרה הספציפי שלי, ואני מבקש לקדם אותה. מפרסמים את הדבר הזה בציבור, אומרים, איקס, מבקש לייצר הסדר Y למי יש התנגדויות. אם יש לו התנגדויות, בוא אלינו, תגיש את ההתנגדויות. מתכנסת ועדה בפרלמנט האנגלי, שומעת עדים, מקבלת ראיות. דנה בשאלה, כן, לא, השתכנענו מהטיעון, לא השתכנענו מהטיעון. איך הדבר הזה נראה לכם? מה זה מזכיר? זה הליך מעין שיפוטי בעצם בבריטניה. וזה עד כדי כך לא נתפס כחלק, זאת אומרת, זה הפרלמנט עושה את זה, אבל לא בכובע הפרלמנטרי שלו, אלא דווקא בכובע המעין שיפוטי, שהוא כובע מאוד עתיק של הפרלמנט האנגלי.
בדקתי, ראיתי תופעה מאוד מעניינת. כשהמלך עדיין היה זה שמייצר את החוקים בבריטניה, אז היה לו שתי חותמות על דברי חוק. באמת, אמיתי. היה לו שתי חותמות שונות. כשחוק רגיל היה עובר, המלך היה חותם בחותמת שכתוב עליה, המלך רוצה זאת, ולכן הדבר ייעשה. זה בחקיקה רגילה. כשהגיעה חקיקה פרסונלית, מה הייתה החותמת, מה היה כתוב עליה? נו בסדר. נו בסדר, ממש ככה. יעשה כמבוקש. בדיוק. נו, שוין. אתם רוצים, אז תיקחו. זאת אומרת, ואני מזכיר לכם עוד פעם, המלך, הכתר באותה תקופה, הוא החוק, הוא המחוקק. אז כשזה חקיקה רגילה, הוא אומר, אני רוצה בזה, ולכן הדבר יעשה. כשמדובר בחקיקה פרסונלית, כמבוקש. כן, כמו בפתקית, בבית משפט, כמבוקש. ואני חושב שהבריטים בחוכמתם הרבה הבינו שיש פה שאלה של הפרדת רשויות, שיש פה כל מיני שאלות אחרות שמתעוררות, לא כמו אמריקאים שעשו חפלאפ של עבודה, דנו בזה כמו חקיקה רגילה, יצרו פרוצדורה רגילה, ואז נתקעו ואמרו, שנייה, רגע, אבל יש פה איזשהו אביוז, מסילות רכבת, אילנית, לג'ודי מפקיעים באר, מה עושים? מה עושים? שוויון, ניקח את המבחנים של השוויון, נטפל בזה באמצעות שוויון, מבחני השוויון מאוד גרועים, לא משנה, טיפלנו. לא. לא, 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 יצרו פרוצדורה, לא דין מהותי לא מוצלח, אלא פרוצדורה שונה. וזה הבריטים היו מאוד חכמים, כי תמיד כשמדברים על הפרוצדורה, כמובן ההשפעה היא, שאלו ג'ודי, ההשפעה היא כמובן תמיד הרבה יותר דרמטית, אבל יצרו פרוצדורה שונה, שמה הפרוצדורה השונה הזו מבטאת? שלפרלמנט אין כלים להתמודד עם הדבר הזה, מאיפה הוא יודע בכלל מה היה עם אילנית, או עם מתן, או עם חן, או מי עוד גילה לי? לא זוכר, רפי. שני, מי בכלל, איך פרלמנט אמור לנהל את הדבר הזה? עזבו רגע את ההצעות הגדולות, כן? עזבו רגע, כן, ביבי, לא ביבי. איך בכלל אמורים לנהל הליך כזה, דווקא בהצעות הלא גדולות, דווקא בהצעות הלא מפורסמות? איך אנחנו יודעים כמחוקקים שאנחנו עושים משהו טוב? כשאנחנו עושים חוק כללי, אנחנו נדבר על זה ביחידה הבאה. כל מי שיש לו מה לומר מגיע לפרלמנט. מי יגיע לפרלמנט? את מי זה מעניין המקרה שלה בכלל? איך אנחנו נהיה חכמים? איך אנחנו נייצר חקיקה טובה? כל הדבר הזה לא קורה. אז זה בבריטניה. בארצות הברית ויתרו על הדבר הזה, הלכו על סטנדרט לא מוצלח, ויצרו את כל הבעיות האלה. אני רוצה ככה לקראת סיום, לחזור רגע לישראל. כן, בבקשה. כן. שני תיקונים שעשינו כאן בקליניקה בצדק חברתי בשנתיים האחרונות, כשאז עוד היית למעשה במשרד המשפטים, והם לא עברו, על אף שכן נהגת על פי הכלילים של מה זו חקיקה שאפשר להעביר אותה, כן? חקיקה שהיא קלה. אחד, חקיקות ללא סעיף תקציבי, ביקשת, נכון? שזו מהמורה הראשונה שיהיה לך ובאים ומבקשים סעיף תקציבי, אז זה בעיה כי צריך להשיג את התקציב. השני, מצאנו חקיקות שהן רחבות, זאת אומרת שהן חוצות מפלגות וסיעות בכנסת, אם אפשר להגיד חברתיות, לא פוליטיות, ככל האפשר, כי כל דבר הוא פוליטי. ולא הצלחנו, ומאוד מתסכל אותי, יש לנו קליניקה שעוסקת כולה רק בקידום של היבטים כאלו, ועוד קליניקה שרוצה לקדם עכשיו בקליניקה של עמיתי הצעת חוק. ואני אומרת, אם אנחנו קשבנו עם שני דברים מאוד קטנים, ואני אומר מה הם. דבר אחד הוא באמת נורא קטן, גילינו שהטפסים, הסטנדרטים בפנייה בבית הדין לעבודה של העובדים באים ומנסחים את כתבי התביעה שלהם על פי טופס שהמדינה נותנת להם. הטופס הזה נקבע מכוח תקנות של אז שר המשפטים. וגילינו שמה שקרה זה שהתקנות האלה נועדו מאיזה לפני 40 שנה. מאז כל החוקים בתחום של דיני עבודה השתנו, לדוגמה פנסיה. יש כל מיני זכויות שמעסיק צריך להפריש והוא לא מפריש אותם. ופנינו לשרת המשפטים ואמרנו, בואי, כאילו ג'קפוט, הקופה הגדולה. את זה בסמכותך, את רק צריכה לקבל חתימה של שר המשפטים, את שרת המשפטים, את עושה טוב לציבור, זה לא פוליטי, זה לא נפיץ, זה רק לשנות את הטפסים ולהוסיף סעיף של זכויות פנסיוניות, וזה נקרא את שרת המשפטים שאנחנו לא יודעים למה. הצעת החוק השנייה שהייתה
יצאת חוק שמחייבת מעסיקים. מי עבד אצלה? מי זה היועץ השרה לענייני חקיקה? עוד היה לנו לובינג. כן, היה לנו קשר אישי ליועץ השרה. לא עברו מספיק מעטפות. כל הזמן ישבנו לו כאן, עברו מעטפות. המעטפות היו קצנות מאוד, אני מזכיר לך. והצעת החוק השנייה שבאת את הצעת חוק, ולא עשינו את זה דרך שרת המשפטים. האמת, את מה זה מנקה אותי עכשיו, תדעי לך. כן. הנה, הגוף ששילם לו, הוא לא קידם לו, זה מעולה. היה חסה רק כך. הצעת החוק השנייה שהיא גם הייתה מאוד קלה, והיא באמת גם זכינו ל-66 חברי כנסת שחתמו מכל המפלגות כמעט בישראל, חתמו עליה. זו הייתה הצעת חוק שאומרת, מעסיק הרי חייב לשמור את השעות שעובד עובד. כלומר, מתי הוא נכנס, מתי הוא יוצא, אילו שעות הם בכל. דוח נוכחות. ביקשנו שהוא יצרף את זה לתלוש של העובד. כי גילינו שכשעובדים מגיעים לקליניקות כעבור שנים ואנחנו אומרים, רגע, הם אומרים, היו לי שעות נוספות ולא שילמו, אין לו יכולת לתת לנו את המפרט הזה של השעות. ואמרנו, המעסיק גם ככה מחויב על פי חוק לרשום את זה, כל מה שאנחנו מבקשים עכשיו שהוא יעביר את זה לעובד. שוב, ללא סעיף, 66 חברי כנסת חתמו, וזה לא קורה. אז תגלה לנו מה... אגב, מי היו חברי הכנסת? מי היו חברי הכנסת שהובילו את ההצעות? הובילה את זה אז מרב מיכאלי. כן, סיבה אחת, למה זה לא עבר? לא, ברור, אתם עובדים עם אופוזיציה, אז איך את מצפה שמשהו יקרה? כשעבדנו עם, לא רק עם הקואליציה, עם שרת המשפטים בקשר ישיר, אז לא הצלחנו להעביר שינוי תקנה. אז אמרנו, אולי... אז אמרנו, נלך על האופוזיציה, בין הסיכוי יותר טוב. אבל לא, 66 חברי כנסת זה יותר מאופוזיציה, אחי. כן, אבל כשאנחנו נדבר... אתה מתפלל היום ל-66 חברי כנסת. אוקיי, אז כמעשה הצלם שלנו, אני אחזור רגע על השאלה, ואני אומר שאת שואלת, למה עם 66 חותמים, למה זה לא מבטיח לנו את זה שזה יעבור? זה ללא סעיף. וללא סעיף תקציב, אגב, מה זה ללא סעיף תקציב? זה חברתי רחב, לא פוליטי, ניטרלי. כן, לא פוליטי. ניטרלי. לא יודע מה זה הביטוי לא פוליטי, אם זה בכנסת זה פוליטי. אבל על זה את תצטרכי לשאול אותם, כי אני אדבר על זה. לא, אם אתה זה דבר בסשן הבא, בסדר, בסדר. ביחידה הבאה אני אדבר על הפער הזה שבין איזשהו רוב שיש בכנסת להעביר איזשהו נושא מסוים, לבין המודל הזה של ועדת שרים לחקיקה, ואיך היא... איך היא שולטת בחקיקה, ואם את צריכה ללכת, תרגישי נעים ללכת, אנחנו מסיימים עוד כמה דקות היחידה הזו, ממש עכשיו. ואני חוזר אחרי כל הדבר הזה, אחרי ארצות הברית ואחרי בריטניה, אני חוזר רגע לישראל שלנו, ואני אומר, צביעות לחוד. אני שם רגע את הצביעות בצד. ואני מנסה לחשוב באמת, האם... אני דיברתי על בתחילת הדברים, דיברתי על הצביעות האקדמית של מצד אחד, אוקיי, מצד אחד חקיקה פרסונלית היא מקור כל הרוע, אלא אם כן היא נגד ביבי, ואז שתיקת הצרצרים. זאת אומרת, אין, אתם שומעים צרצורים, אבל לא, לא, לא מעבר לדבר הזה. ועכשיו אני חוזר רגע לאיזושהי אמירה קצת יותר עקרונית, ואני שואל את עצמי, אז עכשיו אחרי שראינו את כל המהלך הזה, ואני פה לא רוצה לקבוע מסמרות, אני רוצה להשאיר לכם את זה באמת כסימני שאלה. האם חקיקה פרסונלית, א', היא דבר, א', האם היא באמת מוטציה של החוק? כי אנחנו רואים שבבריטניה הדבר הזה קיים, אני יכול לתת לכם מאמרים בריטים, שמדברים על כמה חשובה החקיקה הפרסונלית, בריטים, לא אמריקאים, כמה חשובה החקיקה הפרסונלית, כמה היא עוזרת לפתור בעיות נקודתיות, שביום רגיל הן לא מעניינות את הפרלמנט, אבל כן אפשר להעביר באיזשהו הליך מהיר וזול, פתרון נקודתי של סיטואציה כזו ואחרת. א', אולי דווקא יש לה חשיבות, ההליך של המהיר, ההליך של הזול, היא לא משפיעה על 1001 מקרים שבכלל לא התכוונתי להשפיע עליהם. זה ברמה הבריטית. ברמה האמריקאית אני שואל, האם באמת בראשית היה הדבר, והדבר היה כללי, ורק מאוחר יותר הגיעו כל המשחקים האלה עם חקיקה פרסונלית, והאמת שלא. אנחנו רואים בדיוק הפוך. בראשית הייתה חקיקה פרסונלית. לאחר מכן התחילה להתפתח חקיקה כללית יותר כתוצאה מעליית המדינה המנהלית ותהליכים אחרים. אבל בראשית הדבר היה פרסונלי. חקיקה פרסונלית היא לא מוטציה. היא עומדת בבסיס התהליך הזה של החקיקה. ואולי אם זה מחזיק מעמד כל כך הרבה שנים ובאלפים, אלפים, אלפים, אולי יש היגיון. אולי כן יש מחשבה מאחורי הדבר הזה. והשאלה היא באמת, ופה זה באמת שתי דקות ככה לסיום של היחידה הזו,
ניסיתי להציג לכם את עקרון הכלליות של, שעומד מאחורי ההתנגדות לחקיקה פרסונלית בשתי דרכים שונות. דרך אחת היא להבין אותו כסוג של זכות, כסוג של שוויון, כסוג של דברים מהסוג הזה. דרך אחרת היא אומרת בעצם, זה מה שמצדיק את התוצר של הפרלמנטים. זה מה שמייצר חוקים. חוק אמור להיות באמצעות עקרון הכלליות, אמור להיות דבר שמשקף, בגלל שהוא עוסק במקרים מאוד רחבים, אז הוא יוצר עניין אצל כמה שיותר בעלי אינטרס בחברה, גורם לכל האנשים האלה עם השונות המאוד מאוד רחבה לייצר איזשהו הסדר, מורכב, מפורט, נוגע בעניינים רחבים, ומוצלח, וכך אנחנו רוצים שחוקים יעשו, ולא באיזה חפלאפ כזה בני לבינה. ההבחנה הזאת היא כמובן גוזרת כמה דברים מאוד משמעותיים. אני אתן לכם דוגמה אחת קלה, כשאנחנו חושבים על פגיעה בזכות, אז אנחנו אומרים, מה יכול להקל על פגיעה בזכות? נגיד, לפגוע בה באופן זמני בלבד, נכון? אם אנחנו רוצים לפגוע, נגיד, פסקת התגברות או כל מיני כאלה, נכון? אם אנחנו תופסים חקיקה פרסונלית כעניין שהוא פוגע בזכות שלי לשוויון, אז בהחלט יש מקום לומר, בסדר, אבל תעשה את זה לשנתיים, לשלוש, לארבע, לשנה, לשלושים יום, תעשה את זה קטן, שהפגיעה בזכות לא תהפוך להיות דרמטית מדי. אבל אם אנחנו מבינים שחקיקה פרסונלית, דווקא כמו וולדור, שהיא דבר שאמור לגרום להרבה מאוד עניין בפרלמנט, לוויכוח בין כל הגופים ובין כל האינטרסים ולשיקוף של כל הדבר הזה, אם אני אומר שהחקיקה הזאת, הכל כך לא מעניינת הזאת שביני לבין אילנית, בנוסף לזה, היא גם לשנתיים בלבד, עזרתי או הרסתי? רק הרסתי. זה עוד פחות מעניין עכשיו. מי כן יבוא עכשיו? מי כן יבוא להתווכח? אם יודעים שלי כסנאטור זה עושה טוב, או לי כחבר כנסת זה עושה טוב להעביר את החוק הלא מאוד דרמטי הזה על הכלכלה הישראלית, אז אם עכשיו גם נגיד שהוא גם באופן זמני בלבד, אז זה יותר יעניין? זה ייצר מחלוקת יותר גדולה שעומדת בבסיס החקיקה שלנו? בוודאי שלא, אילנית עושה ככה. לא, לא. אז בוודאי שלא. זה רק הורס לנו. ולכן אני אומר, ויש פה כמובן, אני לא רוצה לפרט עכשיו, אבל יש עוד הרבה מאוד הבחנות שנגזרות מהדבר הזה. זו שאלה, כלליות היא שאלה של שוויון וזכות, או שהיא שאלה של הצדקה של פעולת המחוקק. ואתם יודעים, אבל אולי עוד הבחנה קטנה, אפשר לדבר על חקיקה פרסונלית בהקשר, זאת אומרת, על הבעיות בחקיקה פרסונלית בהקשר כמו של נתניהו עכשיו? תראו, אם אנחנו מדברים על שאלה איזוטרית, כן, הבאר של אילנית, יכול להיות ש-99% מהאוכלוסייה בכלל לא שמעו, כנראה שהם לא שמעו על הבאר של אילנית, והיא לא מעניינת אותם בכלל. זה, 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 זה נכון לגבי הדיון פה? זאת אומרת, אפשר לדבר על הפרלמנט ככזה שאין לו איזה עמדה נורא מגובשת בשאלה אם נתניהו יהיה ראש ממשלה, לא יהיה ראש ממשלה. הם שמעו, יש איזה אחד, נתניהו, הם פעם ראו אותו בטלוויזיה, לא מעבר לזה. ודאי שלא. אז אולי דווקא חקיקה פרסונלית, כל הרעיון שמאחורי האיסור הזה, המבני, עם ההצדקה המבנית על חקיקה פרסונלית, אולי זה דווקא לא קיים? אם זה זכות, בוודאי שזה קיים. אם זה עניין של מבנה, אולי זה לא קיים. אבל אם זה פרלמנט שעכשיו נוגע לאינטרסים שלו עצמו, כמו שאומר ברק מדינה, אולי זה המקומות שזה הכי קיים בהם? שם דווקא אנחנו צפויים לכשל הפרלמנטרי הכי גדול, של אפילו לא חתול ששומר על השמנת, זה מקרה כבר שהשמנת שומרת על החתול? אולי שם זה דווקא שונה? אז אנחנו צריכים גם להבחן מה הבעיה שאנחנו באים להתמודד איתה, לפני שאנחנו קובעים מסמרות אם זה מותר או אסור. הדבר הכי גרוע שיכול להיות זה להגיד אסור, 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 אבל אם זה ביבי, זרמו, הכל מותר. עד כאן. זו היחידה הראשונה, ועכשיו אנחנו נצא להפסקה. ואחרי ההפסקה אנחנו נדבר על, ביי ג'ודי, אנחנו נדבר על הליכי חקיקה באופן קרי, איך זה כן אמור להתבצע ולהתקיים.